היי בנות, אז אנחנו מתחילות בסרטון שוב עבודה של תלמידה. המודליסטית הגיעה, כמו שאתן רואות זה ציפורניים טבעיות. זה לק רגיל? אוקיי, זה לק רגיל, היא מורידה באציטון וכבר אנחנו מתחילות. מנקים עם פט קוטנה ואלכוהול. השלב הראשוני, הנחה של פריימר. השלב הבא, עבודה עם ג'ימי ג'ל בייס ראבר. בנות, שאלתם אותי בסרטון הקודם על הבייס ראבר. לא ידעתם שצריך לנטרל אותו, בדרך כלל לא מנטרלים אותו, אבל כשעושים עבודה במבנה אנטומי ולגיד צריך לשייף, אז כן מנטרלים, אבל בדרך כלל לא, מורחים אותו ואחריו מיד את הלק ג'ל. אמרתי לך שאני מתגעגעת אלייך. אני לא מבינה איך את עושה את זה שאת עומדת ומצלמת אותי כל הזמן. זה סופר קשה. זה המקום להגיד לך תודה על מאות סרטונים שנמצאים בערוץ בזכותך, בזכות העמידה שלך, בזכות זה שאת לא מתייאשת, וגם אם כואב לך כבר את ממשיכה לצלם. אז כל הכבוד.